חדשות ספורט יום רביעי 10 בפברואר. סכנין הפסידה אתמול 0-1 להפועל כפר סבא. הפועל באר שבע הפסידה 0-3 למועדון ספורט אשדוד. היום מכבי תל אביב מול הפועל חדרה. היום הדרבי החיפאי הגדול 8:45 בערב, שידור ספורט 5. מכבי חיפה מול הפועל חיפה. היום מכבי פתח תקווה מול הפועל תל אביב. היום מכבי פתח תקווה מול הפועל תל אביב. מחר מכבי נתניה מול ביתר ירושלים. כדורגל. גביע המלך הספרדי חצי גמר היום, סביליה מול ברצלונה בחצי גמר גביע המלך הספרדי. אתמול בליגה הספרדית ניצחה ריאל מדריד 2-0 את חטאפה. יובנטוס ואינטר נפרדו אתמול בחצי גמר הגביע האיטלקי במשחק הגומלין בתיקו 0-0, ויובנטוס העפילה לגמר הגביע האיטלקי, כי במשחק הראשון ניצחה בחוץ יובנטוס 2-1 את אינטר, ואתמול כאמור במשחק הגומלין של חצי גמר הגביע האיטלקי נפרדו יובנטוס ואינטר בשוויון 0-0, כאשר יובנטוס כאמור מפילה לגמר הגביע האיטלקי. עד כאן חדשות ספורט יום, נעים לכולם, להתראות.